למשל, האולם ספורט שלנו, הם שיפצו אותו והשקיעו בו כדי שיהיה לכם מקום להיות בו. והבית המדרש שלנו, שאנחנו עושים בו הרבה דברים יפים וטובים ולומדים בו דברים קדושים, גם הם שיפצו אותו. ויש לנו עוד כיתה למעלה. וכל שנה, וגם השנה שהיינו במלחמה, אתם זוכרים מה קיבלתם הביתה בזמן המלחמה? אני זוכרת. מה קיבלתם? 4 מילים, זוכרים? קיבלנו 4 מילים. וביחד עם 4 מילים היה עוד מתנות. והכל, משפחת גרינברגר היקרים שלחו לכם כדי לשמח אתכם. כשאתם בבית במלחמה לכבוד חג הסוכות וגם יום כיפור. והיום הם הגיעו אלינו לראות אתכם ולשמוח אתכם. וגם הבניין הזה, שבו לומדים הרבה דברים של קדושה, אנחנו מקדישים את הלימוד וכל הדברים הטובים שעושים בו לעילוי נשמת ההורים של גברת גרינברגר. ועוד מעט אנחנו נוריד את הלוט מהשלט, וכולם יראו שהבניין הזה, כל מה שעושים בו דברים טובים ומצוות, יהיה לעילוי נשמתם. ברוכים הבאים למשפחת גרינברגר ולאחות שהגיעו פה לעכו. הם בחרו את הבית ספר הכי רחוק כדי להיות מחובר, בגלל שגם המנהלת היקרה תמיד אומרת לי שלפה לא מגיעים אורחים שלשובו, מגיעים לחדרה ולאשדוד ולנתניה, אבל בדרך כלל לא מגיעים עד עכו. אז משפחת גרינברגר, שזה משפחה, זה אנשים שאוהבים חסד. חסד, לעשות גמילות חסדים. גם בארצות הברית, רב מנדי גרינברגר הקים בבתי חולים שיש שם יהודים מקום מיוחד לתת אוכל כשר לאלה שמגיעים לבית החולים. והוא מאוד מאוד עסוק בזה, אז הם עושים גמילות חסדים גם בארצות הברית וגם פה בארץ. אני אמרתי היום בטלוויזיה שזה הייחודיות של רשת שובו. רשת שובו, וזה החזון של הרמב"ם, המייסד של שובו, חינוך קודש לזרע קודש בארץ הקודש. אנחנו גורמים לכך שיהיה אחדות לעם ישראל. שכל חלקי העם, לא משנה מה הרקע, לא משנה מאיפה מגיעים. סיפרו לי עכשיו הרב של התלמידים שיש פה ילדה שהאימא שלה גם כן למדה פה בבית ספר. איפה הבת הזאת שאימא שלה... שלום לאורחים החשובים. שובו בעבודת הקודש עוזרים לכך שיהיה אחדות בעם ישראל, ואם יהיה אחדות אז בעזרת השם ייגמר המלחמה, יחזרו כל החטופים, כולל בוגי שובו. בא אברהם בן ג'וליה שהוא בוגע שובו והוא כרגע חטוף. אז איך אנחנו עושים את העבודה? סיפרתי את זה לכמה מהבנים. שובו לא יכול בלי התורמים והילדים שלנו, והרב מנדי גרינברגר ממש הוותיקים ביותר ברשת שובו, בידידי שובו בארצות הברית, אולי אפילו מיום הראשון, היה עסוק גם כן בעלייה מרוסיה behind the iron curtains, גם כן היה עסוק, ועד היום הזה כל הזמן הם דואגים לרשת שובו. אז עכשיו יש לנו את
את הזכות להקדיש את המבנה הזה וכל הלימוד תורה והתפילה לעילוי נשמת ההורים של מאיר גרינברגר. תראו אחר כך על המתנה שאתם תקבלו, אז מופיע פה שכל חנוכה the not value in school have like a מבצע to David and to help the parents and all that לעילוי נשמת הרבון של רבי יצחק אייזיק ומורס חילקה חיה בת רבי ישראל יהודה. Your side is Friday. היום השנה הזה היה It's Friday, this Friday on Hanukkah. יום בחנוכה. אז תודה רבה למשפחת גרינברגר שבאתם לחזק את אב עכו. אנחנו נשמע עכשיו, מאוד חשוב שתקשיבו טוב, גברת מלה גרינברגר, שהיא תספר על למי הבניין הוקדש. שלום ותודה. לכל המנהל של שובו, לכל גרמן, לתרצה, איתן, ברכה, הם לא רק ההנהלה שלכם, אבל הם החברים שלי. אני רוצה גם כן להגיד לכם שאתם לא רק תלמידים ותלמידות בישיבת שובו, אתם באמת המשפחה שלנו. אנחנו אפילו מרגישים לכם ומהלב, אוקיי? אני רוצה להגיד לכם קצת מהסיפור של ההורים שלי. הבניין לכבודכם, לעילוי נשמתם. האבא שלי היה בן 9 כשהנאצים, אתם מכירים על הנאצים הגרמנים שהיו באירופה, אוקיי? רצו להרוג את כל היהודים שם, כמו חמאס רוצה לעשות לכם. אז היה לו ההרגשה מה זה להיות יהודי. חינוך יהודי היה כל כך חשוב לו, כשהיינו ילדים קטנים בבית שלי, ללכת לבית ספר היה הכי חשוב בבית שלי. ושלא היה לו חינוך בבית ספר. הוא עבר רק כיתה א', והמשפחה שלו ברחו ליער, אכלו עשב, לא היה להם שום דבר. ובעזרת השם הוא ניצל מהמלחמה. והוא היה באמת תורם, והוא מה שהיה הרבה חזק בשבילו להיות יהודי וגם כן ללמוד תורה, לעשות מצוות ומעשים טובים. ואני רוצה להדגיש לכם כל הערכים שאתם תלמדו כאן בבית ספר שובו, תיקח עמכם בכל החיים שלכם. מפני שזה כל כך חשוב כאשר אתם באיזו מצב בחיים תזכרו שאתם יהודים ותזכרו את כל התורה והמעשים טובים והחסד וכל הערכים החשובים הכי ביותר בחיים שתלמדו כאן בשובו. וקצת על האמא שלי, היא גם כן ברכה מבלגיה, היא באה לארצות הברית בגיל 3. כל מה שהיא הייתה מחנכת את הילדים שלה זה עם יראת השם. השם נוהג העולם. כל מה שתקרא לכם זה מהשם. תזכרו את זה כל החיים. אני רוצה להגיד תודה בשביל המסיבה הזאת ואת כל הפנים והחינוכים שלכם, וזה באמת עושה חם בלב שלנו. תודה.
חזקו ואמצו. ילדים יקרים, אתם יודעים שמשפחת וימינגר בעצם משפחה שלנו, כי יש לנו אבא שהוא הקים את שובו, הרב פעם, ובזכות הרב פעם המשפחת וימינגר קשורים בבית ספר שלנו, אז יש לנו קשר מאוד חזק. אבל אנחנו יודעים שהשם הוא, בכל דבר שקורה זה השם. אנחנו שובו בעכו, האור שיש בעכו. איך אפשר לגרש חושך? אי אפשר. הדרך היחידה שאפשר לגרש את החושך זה עם תורה, מצוות, מעשים טובים. כל מה שאתם לומדים בשובו זה אור. עכשיו תראו, כשבן אדם נפטר הוא לא יודע מתי זה יקרה. האמא של גברת בעלה נפטרה בחנוכה. חנוכה זה חג של אור. והאור שיוצא מעכו זה מה שמגרש את החושך בכל ארץ ישראל ובכל העולם. בזכותכם אתם האור של עכו. אז אני חושבת שזה מאוד מתאים, זה מן השמיים, שהיום של הבחירה של האמא יוצא בדיוק היום החג של אור. תמשיכו להפיץ אור ילדים. Shuvu Yahadut Lomdim B'Ahava. This school building is dedicated Leilu Nishmas Avram Ben Yitzchak Isaac Zal, Chen Kachaya Bat Yisrael Yehuda Leah Shalom, Cantor Abraham and Helen Schward Zichronam Livracha, by their children Mala and Mendy Greenberger, Moshe and Barbara Schward, Rina Wachtel and family. Thank you. ושובו ושובו אל השם, קחו עמכם דבורים, ושובו ושובו אל השם, איי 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 ושובו אל השם, ושובו ושובו אל השם, איי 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 ושובו אל השם, ושובו ושובו אל השם, איי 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 ושובו אל השם, ושובו ושובו אל השם, איי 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 ושובו אל השם, ושובו ושובו אל השם.
אל השם ושובו אל השם ושובו אל השם אל השם. כיתה גדולה, יש פה כיתה ח' והם יודעים הרבה דברים על חנוכה, על חג חנוכה. אנחנו נשאל אותם כמה שאלות. אתם רוצים לשאול שאלות? אתם יכולים לשאול כמה שאלות, הם יודעים לדבר מקסים. כן. אבל אני נשאל שאלה, למה אנחנו עושים 8 ימים חנוכה? היה שמן מספיק בשביל יום אחד, אז כמה ימים היה הנס? 8 ימים. 7 ימים לכאורה. למה אנחנו עושים 8 ימים? כי הנס היה במשך 8 ימים. אבל יום אחד היה מספיק. אז הנס היה שזה דלק עוד 7 ימים. כל יום זה התחדש. כל יום זה התחדש. כי הכד הספיק ל8 ימים. לא, הוא לא הספיק ל8 ימים, הוא התחדש כל יום. הוא הספיק ליום אחד, ואז עוד 7. היה עוד 7, כל יום מחדש נס. יש הרבה פירושים על זה, למה זה 8 ימים. כתבו על זה ספרים שלמים. יש אומרים שזה הנס, זה שכל כך הרבה פירושים, וזה גם כן נס. אבל יש כאלה שאומרים שחילקו את זה, ראו שאין מספיק, אז חילקו ל8 חלקים. אז בעצם כל יום, ל8 ימים היה נס, נכון? אם גם יום ראשון היה רק קצת. I'm going to say in English, you say Hebrew. Why is it called Hanukkah? למה זה נקרא חנוכה? כי זה קרה בקפה כי הם חנו בקפה בכסלו, חידשו את המקדש. נכון. מה התרבות של יוון בעצם? מה היוונים באו כוח להגיד? יופי. כוח יופי נו, ומה הבעיה שלהם? בעצם לקחת. לקחת. זאת אומרת לחיות את מה? חיים פעם אחת ואין להם המשך. אין המשך, רק מה שפה לקחת מה שיש. ליהנות היום כי אין מחר. יפה. עכשיו אמרנו, ומה היהדות בעצם? מה זה הפריע להם שיש יהודי? אז יש יהודי שאומר משהו אחר, מה זה מפריע? שהוא גם נותן, הוא יודע שיש לו חלק הוא יודע בעולם שיש לו הבא. המשך. אז כל מה שיש ליהודי, מה בעצם הוא אמור לעשות? הוא נותן. אז הם מאוד מאוד יודעים את זה, שכל מה שיש ליהודי זה רק כלי שהוא אמור להשתמש בזה. זה לא מה שהוא אמור לקחת לעצמו, אלא הכל לתת הלאה. יפה מאוד. הם מצוינים. הם מקסימים. תודה רבה. תראו, הנחת שהמורה, החיוך שיש לה, נחת מהילדים שלה. אני פשוט מאוד אוהבת אותם, זה הבעיה שלהם. יש להם בעיה גדולה עם זה. אין דרך אחרת ללמד. אפשר לשקר שרואים שילדים שמחים. זה טוב להם. איפה מדליקים חנוכיה? בבית, בחוץ? זה תלוי אם אתה בקומה גבוהה, אז אתה צריך לשים את זה בפתח הבית. לא. איפה שיראו, איפה שאנשים... אבל אם יש בניינים ספורים. מה זה נקרא? לפרסם. כן, פרסום הניסן. איזה יופי. לנו לבכות, מתרגשים מהתשובות שלכם, מורה שאוהבת אתכם, מקום שלא יודעים מה לעשות בשבילכם, מחכים. אתם צריכים להגיד הקדוש ברוך הוא תודה, מזמור לתודה שזכיתי מכל הילדים שבאו מאוקראינה ומרוסיה, ואתם קבוצה קטנה, אבל אור קטן יכול להפיץ מאוד רחוק. אתם הרבה. זה למדתם. מעטים ביד, רבים ביד מעטים. אתם הכוח שיכול להיות בזכות התורה שלמדתם. הייתם שמירה לכל הצפון. צפון, כמה יהודים ברוך השם, כמה ניסים. בזכות ילדי שובות שלומדים ועושים מצוות. כן. הצהובים. סליחה. בבקשה, תלחצו יד, תתנו ברכה. איזה יופי. איזה חינוך. הצלחה בבריאות של תהליך. אמן, אמן. אמן, דרך ארץ. התמונה של אמן, באתם בירושלים עם הגרעינים. רפואה שלמה. רפואה שלמה הוא אמרת. אמן, אמן, תודה. רפואה שלמה והצלחה. אמן, אמן. זה היה זה היה אח שלו. I'm going to speak in English and translate it. This is a brother I never knew because he was killed before, and he was killed in Shoah by Auschwitz. זה אח שלו לא הכיר אותו, אח שלו שהוא לא הכיר
בגלל שהוא נהרג באושוויץ. Together with his mother. So my father, after the war, we married, and I was born. אבא שלו התחתן עוד פעם, אחרי השואה, הוא נולד, אז זה אח שלו מאבא. I think his name was Chaim Elazar, after the Minchas Elazar, the Mincha Munkash, the Rebbe from the... השם שלו על שם הרבי מונקאץ'. איך? חיים אלעזר. הוא קיבל שם, הרבי ממונקאץ', קראו לו על שם רבי מאוד גדול. ושובו אל השם ושובו